כן, מה השאלה? למה כסף לא גדל על העצים וככה נופל עלינו? היא שואלת, למה הכסף לא גדל על העצים? אז קודם כל, אם אני חש שהוא לא גדל על העצים, את לא ראית את העץ הנכון. עכשיו בואו נסביר לכם. השאלה שלך היא בעצם למה הולכים לעבוד. נכון. או למה אלוהים עשה שילכו לעבוד. נניח, זאת השאלה. נכון. אז בואו נדבר על זה קצת. אז בואו נתחיל בסיפור. נכון לך בפסח. סיפור. אז בקיצור, אז רבי נחן מספר שהייתה עיירה שחיו בה איש עשיר מאוד נדיב ואיש קמצן מאוד לא נדיב. בסדר? חיו דלת מול דלת. יום אחד יהודי אחד היה בדרך, הלך, היה מאוד רעב, צמא, עייף, נכנס לעיר, רצה לאכול, דפק בדלת בטעות של הקמצן. אמר לו, אני רוצה לאכול. אמר לו, טוב, אין בעיה, יש לי מאחור העצים, גזעי עץ, תכתוב אותם, תסדר הכל, תבוא אליי בסוף היום, אני אתן לך לאכול. טוב, אין ברירה, הלך, עשה, אמר, מה, אני אקבל כסף בלי עבודה? אין היגיון, נכון? צריך לעבוד. הלך עבד, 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 בסוף היום בא לה ואומר לו, אוקיי, סיימתי את העבודה, וכל הזמן מקלל, למה אני עובד? למה אני עובד? למה לא נתנו לי בחינם? ובסוף היום הוא בא אליו, אומר לו, תן לי, עבדתי בשבילך, לא בחינם, עבדתי בשבילך, תן לי מזון. אומר להם, לך לדלת ממול, תבקש אוכל, יתנו לך אוכל, למי הוא שלח אותו? לא, שבכל מקרה נותן לו בחינם. אבל הוא הולך לבחור, הוא שבכל מקרה נותן בחינם, והוא אומר, אני מבקש אוכל, נתנו לו אוכל עכשיו, תוך כדי שהוא אוכל, הוא כזה מקטר, אומר, אוי, כמה קשה עבדתי עבור האוכל. אז הוא, השיר, הנדיב הזה, אומר לו, למה אתה אומר שהתאמצת עבור האוכל? פגשו בנו שפת שם. אז הוא, השיר הנדיב, שואל את הבחור, אומר לו, למה אתה אומר שעבדת קשה? אני לא יודע שעבדת קשה, אני לא יודע לך את זה בחינם. אז הוא סיפר לו את הסיפור, אומר לו, אל תשאל, ולא רצו לתת לי, ובסוף זה... אמרו לו, תקשיב, עבדת בחינם ואתה אוכל בחינם. ואז רבי נחמן אמר, אתה עובד כי יש לך, אתה חי על חשבון אלוהים. ואתה עובד כי יש לך עוונות, ואתה צריך לחפר עליהם. זה כל הסיפור. את עובדת כי יש לך עוונות. אם לא לך עוונות, לא היית עובדת. איזה עוונות? מה עשיתי? איזה עוונות? מה עשיתי? אני צדיקה, מה פתאום? איזה עוונות? כן, הוא כולו... כן, איך קוראים? איך קראו לו בסרט זה? זה צדיק, זה. אני מלכה בישוב הבנות. טוב, בצדיקה. עכשיו בואי נסביר לך. תסביר לי מה הבנות שלי. אז אנחנו נסביר לך, אנחנו נסביר לך. אז הנושא פשוט. ההבנות שלך זה המחשבות שלך. מה זאת אומרת? עכשיו תתרכזו, יש כאלה מלא אנשים שחושבים שאם היה להם כסף, הם לא היו צריכים לעבוד. מה אתה רוצה שלך מספיק כסף כדי לא לעבוד? נכון. אבל גם יש לך כסף ואתה עובד, אתה תמיד עובד, במשהו. יש כאלה שלהם מיליארדים. רגע, במה אתה עובד? אוקיי, נגיד על כסף, מה אני עובד? עובד בלגור ולדשת כסף ישמר. לא, בוא נניח שאלה מספיק קשה שהיא גם לא צריכה לדאוג שהוא ישמר. נניח. אתה תמיד עובד. איפה? אני אסביר לך. אני אסביר לך. מה זה לעבוד? מה זה לעבוד להתאמץ למען השגת תכלית? מה זה לעבוד להתאמץ? בשביל להשיג מטרה אחרת. בוא נניח שנתנו לך את כל הכסף שבעולם שלך. מה את עושה כל היום? מה את עושה? את, מה את עושה? נהנה. מה היית עושה? מה שאלתי? מה היית עושה? יפה, שאלתי מה היית עושה. ליהנות זה לא לעשות? ומה היית נהנית? את יכולה ליהנות גם לעבוד, מה הבעיה? עשה שם הבעיה. אז תסביר לי מה היית עושה בפועל, נהנית כגון, לדוגמה. זה דוגמה. כמה מאוחר. ומה עושה? רואה סרטים. רואה סרטים, רואה סרטים. עם אנשים. ולמה לך לדבר איתם? ולמה לך לדבר איתם? בשביל הכיף. בשביל הכיף, יפה. זאת אומרת שלא כיף לך, ואת צריכה לעשות משהו בשביל הכיף. לא, לא שלא כיף לי, כאילו, שיהיה לי, להמשיך את הכיף. לעבוד ולהמשיך את הכיף. לשמר את המצב. הייתי עושה דברים לשמר את המצב. זה נקרא שאת עובדת, זה מה שהוא אמר קודם. במקום לשמר את הכסף, את מנסה לשמר את המצב. זה כאילו לשמר משהו. כל זמן שלא טוב לך תמיד, ובפנים, בלי תלות, את רע לך ואת עובדת כדי להשיג את זה. איך שלא תסובב את הגלגל. או שאתה עובד מבפנים תמיד עכשיו, או שאתה עובד כדי להשיג שלך תמיד עכשיו. אתה תמיד עובד. עובד בשביל הרצון שלך, מה? תמיד יש לך רצון. רצון בוא נשתה כוס קפה עם החברים, אז אתה עובד בלשתות כוס קפה, למלא את הרצון. אבל אתה מסכים איתי שהרצון הזה לשתות כוס קפה עם החברים, שהוא רצון, אני מסכימה איתך, הוא אחר מאשר הרצון ללכת לעבוד במשהו שאתה לא אוהב? מה ההבדל? אין הבדל. תראי, אם אתה תעבוד, יהיה לך כסף, תקשיבי. אם אתה תעבוד, יהיה לך כסף. ואם לא תעבוד, לא יהיה לך כסף. מה ההוכחה? תבדקי מי שלא עובד, אין לו כסף. אבל,
אם אתה, אבל אם יהיה לך כסף ואם אין לך כסף, בשניהם אתה תרגיש אותו דבר. אני מכיר ביקום מסוים שכן יש. אז הוא עובד במשהו אחר. אם תאכל, אתה תהיה שבע. אם תאכל, אתה תהיה שבע. אם לא תאכל, אתה לא תהיה שבע. זה החוקיות של העולם שלנו פה. אבל החוקיות גם אומרת שלא משנה אם תהיה שבע או תהיה רעב, בשניהם אתה תרגיש רע. בשניהם תרגיש חסר. אלא אם כן יהיה לך טוב, בלי להיות תולים, אתה שבע או רעב. ואז לא יהיה תחליט. רבי נחמן אמר, ואז תהיו מללה מזה שאין לך תחליט. ואז תעשי את הצדק. לא, זאת לא שאלה. אבל זו שאלה לא ברורה. אני אביר. מה זה ואז לא יהיה תחליט? זה כמו ששאלת אותי קודם, ואז יהיה טוב? אותו שאלה, הרי. אותו שאלה. אבל באותו מקום, אתה רואה? לא, אבל זו שאלה כאילו, ואז לא יהיה תחליט, אז ואת לא רוצה שיהיה לך הכל. זה כמו שהיא שאלה בהתחלה. אני אביר את השאלה, אוקיי? נניח, בחוויה שלי הגעתי למקום שהכל טוב. גרוע מאוד, תעצרי. גרוע, למה? כי הגעת לחווה של צמצום. הגעת לחווה שהכל טוב, ואז חסר לך שאין רע. בסוף החווה שלך מוגדרת. מוגדרת זה חסר. הבנת? כן. טוב, תקשיבו, רבי נחמן אמר, אין לדאוג. אם יהיה, בן אדם לא צריך, העולם הזה מתאה, את זה תקבלו ממני, שלא תטעו את עצמכם, כי העולם הזה מתאה ביותר, ואין לו לאדם לדאוג אם יהיה לו מעות עם לב. כי בין כך ובין כך יבלה את ימיו בשווה. לא משנה אם עושה כסף או לא לך, אתה בסוף תרגיש אותו דבר. עכשיו, בפועל, כשיש לך יותר, אתה כאילו מרגיש יותר טוב. אבל אם אתה טיפה תתבונן, אתה תראה שבסוף אתה מרגיש אותו דבר. עכשיו, בוא נסביר לגבי הנושא של האבונות. עכשיו בוא נסביר לגבי הנושא של האבונות. ואתה אומר, על איזה אבונות אני מחפר? כמה אבונות הספקתי לעשות שאני צריך לחפר? הנושא הוא ככה, יש שתי פרספקטיבות. לך, פרספקטיבה אחת אומרת שהעולם זה סיבה ותוצאה, פרספקטיבה אומרת שהכל נוצר מעצמו, נכון? יש שלישי שמה שזה אחד. מהפרספקטיבה שהכל נוצר מעצמו, אתה לא עובד. ואתה עבדת לאחרונה. לא זכור לי שעבדת, הכל נוצר מעצמו בכל רגע. כל מה שקורה, הכל מעצמו. אם אתה בפרספקטיבה הזאת, אז הכל זה בחינם. מעצמו נוצר, אתה נוצרת עם העולם, הכל נוצרת בחינם. הפרספקטיבה שזה סיבה ותוצאה, אני כדי להציג את התוצאה הזאת, הייתי צריך לעבור הרבה סיבות קודם. אם שיש לך כסף בכיס, אתה אומר, יש לי כסף כי קודם עבדתי קשה. זאת אומרת שמבחינתך אתה אומר, כי אני התוצאה, הגאווה, אני, כוחי ועוצם ידי, טוב, כוחה ועוצם ידך, מה העונש על זה שאתה בן אדם זקן? מה זה זקן? זקן זה מישהו שחושב שעכשיו זה המשך של הקודם. הוא זקן, הוא אומר, מה זאת אומרת? זה שיש לי פה אוכל זה רק בגלל שעבדתי כל החודש. הוא בן אדם זקן, הוא באמת חושב שמה שקורה עכשיו קשור למה שקרה קודם. מה העונש על זה שאתה זקן? העונש הוא שאתה חווה סבל מזה שאתה צריך לעבוד. הוא אומר, עכשיו אני צריך לעבוד בשביל החודש הבא, סבל קשה. אבל אם אתה בן אדם צעיר, מה זה צעיר? שעוד לא נולדת, שאין לך הוויה. מי שמבין זה הנמשל אצל רבי נחמן שאמר שהקבצן, אחי זקן, היה זה שעוד לא נולד. זאת אומרת, אני עוד לא מעלתי, אני עוד נמצא לפני בריאת העולם. והכל מתהווה בכל רגע מחדש. אז איפה, מתי עבדת לאחרונה? לא זכור לי שעבדת. עכשיו, האבונות שלך זה הטיפשות שלך. זה האבון. עכשיו, זה לא שאלוהים מעניש אותך לאבונות שלך. זה האבונות שלך נוקמים בך. יש לך אבונות, ובגלל שאתה פושע, הפשע שלך נוקם בך. הטיפשות שלך גורמת לכך שתסבול. זה שאתה לא מבין שהכל זה אחד, זה העונש שלך. מה העונש? שלא תבין שזה אחד ותסבול. הבנת למה את עובדת? למה את עובדת? כי את פושעת. כן, כי אני לא מבינה שכל השם. גם אלוהים עובד. אבל אצלו זה אחרת. החוויה, גם הוא עובד. הוא עובד הרבה יותר קשה ממך. אם את עובדת בוכה, הוא עובד לנצח. 24 שעות, בכל זמן, בכל מקום הוא צריך לעבוד. הוא צריך לוודא. הוא לא רק צריך לוודא שיהיה פה חלון, הוא גם צריך לוודא שיהיה פה את המקום שבתוכו יהיה החלון. אתה יודעת מה זה? כאילו כמה זה? כל זה לוודא. המון מאמץ, אבל מהפרספקטיבה של האלוהים זה אחד, אין שינוי. כי אם הכל כבר קיים וזה אחד, אז אתה לא מתאמץ. אם את היית חושבת שיש יקומים מקבילים, לדוגמה, בוא נדבר על זה. אם יש לנו את הנושא של היקומים מקבילים, אז לא שייך להגיד אני עובד. מה זה עובד? אני עשיתי שינוי. אבל אין שינוי. קודם היה את זה, קודם היה את זה, רק עבר בתודעה מפה לפה. שום דבר לא השתנה. מישהו רוצה להוסיף על עניין העבודה והכסף? או שכולכם הבנתם את כל העניין הכספי, סגרנו את כל העניינים. אני מבינה משהו בקשר להבנה, התובנה של האחדות, אוקיי? כן. שאני
שקשור לעניין הזה של הכסף? עכשיו, כן. אוקיי. זה לא במיון של הכסף, אבל זה באותו דיון. אוקיי. במקום, בחוויה שלי, במקום שיש, שאני מרגישה אחדות, טוב ורע ביחד. נניח. נניח. אני לא מפסיקה ללכת לשתות קפה עם חברים. אם בא לך את שותה, אם לא בא לך את לשותה. אז עדיין, בחוויה שלי, יש משהו, מעשה כלשהו שיש תחליט בסוף. נכון, מה רע בזה? אמרת שאין. את אמרת שאין. לא שמעת ממני שאומרת שאין. את שאלת אותי, אין. את שאלת אותי, מה, בסוף אין תחליט? אמרתי לך שזה לא שאלה, כי זה כמו לשאול אם בסוף זה הכל טוב. ומה התשובה ששאלת אותי הכל טוב? אמרתי לך, זה לא טוב ולא רע. אז אותו תשובה לתכלית, אין הבדל בין יש תכלית לאין תכלית. אבל